משהו מתחיל, מתגלגל ברחובות, משהו אחר יורד במדרגות, משהו קורה תופס לו בזנב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. מישהו מוכר עומד ומסתכל אמצע הרחוב ומישהו אוכל, כמה רעשים הופכים כבר למקצת, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בנהמון, את עיניי תראי ומגע מקרי בי, ניסים קורים הכל עוד אפשרי, האם פתאום אתה עברי? בנות, ממש בהצלחה, בהתחלה חדשה, mucho suerte ו-mucho amor. אנחנו מאחלות לקורס חינוך שיהיה לכן מלא בהצלחה. שתלמדו מהארץ שלנו, תדעו לאהוב אותה, תראו נופים יפים, תראו איזה נוף יש פה. טוב, אז הצלחה, שתכירו הרבה חברים חדשים. והסתגלות מהירה במקום החדש, במפקדים, בבית. התאקלמות מהירה, ושיקבלו אתכם ושתצליחו להשפיע הכי הרבה שאפשר. אחת תיקח את המקום שנתנו לה, וגם אם היא לא אהבה אותו או משהו כזה, אז שתדע לקחת את כל האמצעים ולמנף אותם, ושתהיה המשקת הכי טובה שיש, ויש סבב בטרים. ואני מקווה בשביל כל הבנות בקורס, שיצא להם יום אחד במהלך החיים שלה להכיר את תומר. שתכירו חברים לחיים. נלך לערכים ולסובלנות ולקבלת השונה, ותתגעגעו אליי. שנהיה משמעותיות ביחידה. בהצלחה לכולם, ושתצליחו לראות את הדברים בזווית טובה. ושיסתדרו ושירגישו שהן ממצות את עצמם, ושהן מצליחות לעשות שינוי, והן מצליחות ליהנות. שיהיה להם שקם יפה ופורה בבסיס שהם יהיו. מדהים מוצרים. שתהיו מוצלחות. איך מחלות לקורס חינוך, שיהיה לנו זרם? פשוט זרם, תגידי רק זרם? אוקיי. זרם. שהוא חדש מתחיל אצלי עכשיו, דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בנהמון, את עיניי תראי ומגע מקרי